פרשת שבוע, פרשת מקץ. אחרי שיוסף היה בבית פרעה חלם שתי חלומות. ואז הוא סיפר את זה לכל השרים שלו. ואז שר המשקיף בא אליו ואמר לו, אני שהייתי בכלא, היה נער שקוראים לו, היה נער יוסף. יוסף הוא היה בכלא והוא פתר לי את החלום, לך תקרא לו. ואז ואז פרעה הוא שלח שר אחד שילך להוציא את יוסף, ואז הוא אמר לו, יאללה, החוצה. ואז יוסף אמר לו, זה אומר פרעה אמר לו, אני חלמתי ששבע פרות עלו מהיאור, ושבע שיבולים עלו מקנקן המים. שבע פרות גדולות ושמלות עלו מהיאור, ושבע פרות דקות עלו מהיאור, והדקות טרפו את הגדולות ונשארו רזות. ואז שבע שיבולים עלו, ושמלות וגדולות, ושבע שיבולים דקות עלו אחרי זה, והדקות טרפו את הגדולות ונשארו דקות. ואז יוסף אמר לו, אתה יודע מה זה החלום הזה? זה אומר שעוד 7 שנים יהיה שובע במצרים, ואחרי 7 שנים האלה יהיה 7 שנים בלי אוכל, ויש 7 שנים של רעב. ואז פרעה נבהל ואמר, אז אני אלך לאסוף מלא אוכל. ואז פרעה אמר לו, הוא אמר ליוסף, שהוא יהיה שר מיוחד, שכולם יקשיבו לו. ואז פרעה הביא ליוסף, פרעה אמר ליוסף, אפילו אני אתן לך את הטבעת שלי. הוא נתן לו את הטבעת שלו המיוחדת. הם אספו את כל האוכל, ובשנים של הרעב, גם בישראל היה רעב, אחרי שאחים של יוסף מכרו את יוסף. אז הם אמרו לו, אחים של יוסף אמרו לו, הם באו, ויעקב אבא של יוסף ואחים שלו אמר לו, לכו למצרים, אבל אל תיקחו את בנימין. ואז הם הלכו. והם עברו כל אחד בשער אחר. ואז בשער והשומרים אמרו, היי, מה אתם עושים פה? ואז הם אמרו, אנחנו באנו לפה. ואז הם הגיעו, והם באו, הם נכנסו. ואז
ראו את יוסף. ואז הם ראו את יוסף, ויוסף שאל אותם, כמה ילדים אתם? ואז הם אמרו לו, אנחנו 12, אבל ילד אחד עבד לנו פה. ואז יוסף אמר להם, מה, חיפשתם בכל העולם? ואז הם אמרו לו, לא, פשוט הם עבדו לנו פה, הוא עבד לנו פה. ואז הם אמרו, ואז יוסף אמר להם, מה באתם לעשות פה? ואז הם אמרו לו, אנחנו באנו לקחת מפה אוכל. ואז יוסף זיהה שזה אחים שלו, אבל הם לא זיהו שזה אח שלהם. אז יוסף הביא להם מלא אוכל וגם את הכלים של המלך המיוחדים. ואז הם אכלו, ואז הם סיימו, יוסף הביא להם גם את הגביע, והם אמרו והוא אמר להם, יש לכם עוד אח? והם אמרו לו כן. ואז הם אמרו איך? יוסף אמר להם, לכו תביאו אותו. ויעקב לא הסכים להם שהם יביאו גם את בנימין. אז הם הלכו, והוא אמר, אם אתם לא מביאים את האח הקטן שלכם, אז שמעון נשאר בכלא. הוא נשאר בכלא עד שאתם מביאים אותו. ואז הם הלכו להביא. ויעקב הסכים. הוא אמר, אבל תשמרו על בנימין טוב. ואז הם אמרו, הם הגיעו, והם לקחו את בנימין. ואז אחרי שהם סיימו לאכול את האוכל, יוסף שם את הגביע בשק של בנימין. ואז הם כולם הלכו. ואז אמרו, רגע, ואז יוסף אמר, רגע, עבד פה גביע. ואז הוא פתח את כל השקים, והוא אמר, מי שהגביע נמצאת בשק שלו, הוא בא הוא יהיה השר שלי לכל החיים. הוא יהיה עבד שלי לכל החיים. ואז הוא מצא בשל בנימין, כי הוא שם לבנימין בשק שלו את הגביע. ואז הוא לקח את בנימין. ואז כל האחים נבהלו. ואז הם אמרו, ואז הם נבהלו. והם אמרו, נבהלו פתאום. והם אמרו, מה? אבא יעקב אמר לנו לא לשמור על בנימין טוב ולהחזיר אותו הביתה. ואז הם כל כך נבהלו, ויוסף אמר להם, אל תבהלו, אתם יודעים מי אני אח שלכם. נגמר.